שלי נעלמת. את אומרת, אתה יודע, לא רק רע לי מזה, רע לי מכל הצדדים, אבל בוא נבדוק את כל הצדדים, יש לנו זמן שמכול יש שני צדדים, או שהיא נעלמת או שלא נעלמת, בסדר? לא, אבל כשהיא לא נעלמת, אז או שהיא מחוץ... רגע, לא, אל תעברי, אל תעברי נושא, אל תעברי נושא, אנחנו היינו בנעלמת. ואם את הודעה נעלמת, זה סבל. עכשיו, אם החיים האלה זה גרוע, אז זה אושר להיעלם, נכון? אנחנו מסכימים? בוא נעלה רגע, תעצרי סטור. החיים האלה, או שהם טובים, או שהם רעים, או שזה לא משנה, נכון? או שהם גם וגם? או לא משנה. או גם וגם, בסדר, גם וגם. מצד שהחיים האלה רק רעים, טוב עוד שהוא נעלם. מצד שהחיים האלה לא טובים ולא רעים, לא משנה, זה לא טוב ולא רע שהוא נעלם. מצד שהחיים האלה גם טובים וגם רעים, זה גם לא משנה שהוא נעלם, כי זה מתכזז. לא. זה מתכזז. אוקיי, הם טובים ורעים באותו מידה. הם באותו מידה טובים ורעים, אם כן זה מתכזז. אם זה יותר טובים, אז זה רע, למות. אם הם יותר רעים, אז זה טוב למות. נכון? אתה בסוף משהו אחרי עליו. את אומרת, אולי החיים האלה הם טובים. בוא נניח שהחיים האלה הם רק טובים, והוא נעלם. נניח. למה זה רע? כי את אומרת, כי הוא לא יכול לחוות את האושר של החיים. החיים האלה כל כך טובים, הם יותר טובים מרעים. והוא שנעלם, שמת, לא יכול לחוות את הטוב שבחיים. אוקיי? עכשיו, הוא שנעלם, לא יכול לחוות את הטוב שבחיים, מסכים איתך. עכשיו, אם הוא לא יכול לחוות את הטוב שבחיים, אבל את אומרת, לא, כשהוא לא יכול לחוות את הטוב שבחיים, הוא גם, אבל הוא יכול לסבול מזה שהוא לא חווה את הטוב שבחיים, נכון? אז אם הוא יכול לסבול מזה שהוא חווה את הטוב שבחיים, זאת אומרת שהוא גם יכול ליהנות ממשהו. אם הוא יכול לסבול, למרות שהוא לא קיים, שהוא גם יכול ליהנות למרות שהוא לא קיים. אז למה את אומרת, אם הוא לא קיים, אז הוא יסבול מכך שהוא לא חווה את הטוב שבחיים? אולי הפוך, אולי אם הוא לא קיים, אז הוא יהנה מכך שהוא כן חווה את הטוב שבחיים? למה החלטת שמי שלא קיים, הוא סובל מכך שהוא לא חווה את הטוב שבחיים? אולי מי שלא קיים נהנה מכך שהוא כן חווה את הטוב שבחיים? כאילו, איך הגעת למסקנה? כאילו, למה? הוא לא יכול לחוות את זה. אז הוא גם לא יכול לסבול. הוא לא יכול לחוות, אז הוא גם לא יכול לסבול. אז גם אי אפשר לסבול. איך אתה מבין מצב? ובוא נניח שתגידי לי, לא, מי שלא קיים, הוא רק סובל. יש לו רק... בוא נניח, נלך לכם קיצון. אני מפחדת שאולי בסוף יתברר לי שמי שלא קיים, הוא רק סובל מכך שהוא לא פה. רק. נכון? בוא נלך לכם קיצון. אולי החיים האלה הם הכי טובים, ואתה יודע מה אתה נגלה שהם הכי טובים? בדיוק אחרי שתמות, ואז אתה רק תסבול מזה שאתה לא בחיים הכי טובים, שאתה חושב שהם הכי טובים. אולי. נכון? או שאתה תסבול מזה שאתה מת, שאני לא יודעת מה זה. אני לקחתי את המצב קיצון. אמרתי, גם אם נגיד שהחיים רעים, בוא נלך לתרחיש הכי גרוע. יכול להיות ששנייה אחרי שבן אדם מת, הוא מגלה שהחיים האלה הם הדבר הכי טוב שקיים, ואז נשארת לו אופציה היחידה רק לסבול, מזה שהוא לא פה. בוא נניח שזה מה שקורה. או שהוא מגלה שהמוות זה הדבר הכי גרוע, ואז לנצח. זה אותו דבר. לא משנה, ואו שהוא מגלה שהוא לא הכי גרוע. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שזה ככה, או שזה לא ככה, נכון? אם זה לא ככה, אין לך לפחד, נכון? ואם זה ככה, אז זה ככה. מה עכשיו את מפחדת? זה ככה, אין, ככה. מה את רוצה? יש אפשרות לשנות את זה? לא. לא? אז איך את מפחדת מזה? כדי... אנחנו מפחדים רק מדברים שאנחנו יכולים לשנות? ברור. לא. אני אסביר לך. כדי להגיד אני לא רוצה את זה, את צריכה לחשוב שיש אופציה אחרת. אני פעם חשבתי שהייתי קטנה. יש תמיד שתי אפשרויות. בואי נסביר לך משהו פשוט. בואי נניח שאת נכנסת לקבר ויש לך הודעה והתולעים אוכלות אותך, בסדר? בואי נעשה את זה יותר פשוט. עכשיו שמים אותך פה, לוקחים עכברים ואוכלים אותך. נגיד. עכשיו יש שתי אפשרויות. שלומי. יש שתי אפשרויות. תקשיבי משהו. יש שתי אפשרויות. אני אסביר לכם משהו, זה יותר פשוט מה שזה נראה. יש את המהדרין מן המהדרין. הם אומרים, אנחנו לא סובלים מזה שיהיה לנו רע, אנחנו סובלים מזה שאנחנו לא יהיה לנו טוב. להם אין לי פתרון. אבל מצד האמת, האנשים בעולם לא סובלים מזה שהם מפחדים שלא יהיה להם טוב, הם סובלים מזה שהם מפחדים שיהיה להם רע. הוא אומר, אין בעיה, שלא יהיה לי רע, בסדר, העיקר שלא יהיה לי רע. אין בעיה, שלא יהיה טוב, רק שלא יהיה לי רע. עכשיו בוא תבינו משהו פשוט. לא, כי נגיד שתיעלם, אתה אומר, אני מפחד שאתה רגיש טוב, אבל זה לא תרגיש טוב. לא, אבל לא רוצה להרגיש רע. בוא תקשיבו משהו פשוט. הרע
יש רק שתי אפשרויות. או שאתה מתרגל אליו, או שאתה מפסיד לסבול ממנו. תכף לחבר, נמשיך. זה שאלה מיטה איתה. יש תחת רומות שלך שאם הייתי עורד אותו, מה אם הייתי עורד אותו? במה למה? מתרגל אליו, מפסיק לסבול. אין ניתוח. אני אסביר עכשיו. אתה אחד בודד, אני בא, מחבר אותו, ואתה יותר מושך שכנות. כן, כן, מה אתה שואל אותי? יש כאלה ניתוחים. כן? יש אנשים שיש להם מחלה. את יודעת מה יקרה לך אם לא מפחדים מהמוות? את תמותי בעוד כמה שניות אחר כך. אבל הפחד שלך מהמוות, למה? יש רכב, את לא מפחדת, נכנס בך. אבל בגלל שעכשיו... אמרתי בהתחלת השיחה שאני מפחד מהמוות, יש וידאו. אני לא מפחד מאוד באופן מוחלט. אני בתכלס כמוך, אני גם מפחד וגם לא מפחד. הבנת? רק שאני יותר בצד של המפחד. סתם, אני יותר בצד של המפחד. בסדר? זה לא משנה, זה לא בדיוק, זה לא כל כך יכול להגיד שיותר בצד של המפחד. הוא יותר בצד של המפחד. אני יותר בשום צד. אני לא נמצא בשום צד. לא משנה, כי הוא יש לו את התפיסה, אבל הוא גם לא מפחד, אבל גם יש לו בכלל, אבל זה דבר בכל החיים שלו, זה קונספט מסוים על כל החיים, זה לא רק על המוות, זה בכל החיים, בכל הביזנס. אני רוצה להבין משהו. רגע, שנייה, דיברנו על הרע, בואו נסביר לך את הסיפור עם הרע. בואו נגיד שעכשיו קושרים אותך ושמים את הג'וקים עם העכברים, עם הזה, ושורפים אותך באש לאט לאט. תקשיבי, אני הסברתי את זה 1,000 פעם. לא הייתה פה. זה בעיה שלך, סתם. זה גם בעיה שלי, כי אני צריך להסביר את זה עוד פעם. כן, אבל זה בעיה שלך, כי אני יכול לא לרצות. אבל זה בעיה שלי, כי אני רוצה. סבבה להמשיך. למרות שזה לא נכון, כי גם אם לא הייתי רוצה את זה, אז הייתי רוצה משהו אחר, אז מה זה משנה? אז זהו, אני רוצה את זה. אם לא הייתם מדברים על זה, אני אדבר על משהו אחר. זה פשוט מאוד. ברגע שרע לך, נגיד עכשיו לוקחים אש, שורפים. כואב לך. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שאת מתרגלת לכאב, או שלא. עד כאן זה נכון. אם את מתרגלת לכאב, אז בסדר, נתראה נכון, היה לי רק 3 דקות, והתרגלתי, נכון? אני, המטרה של מה שאני מדבר עכשיו זה להסביר למה לא יכול להיות רע נצחי. יכול להיות לך רע, אבל רע נצחי. לא משנה איזה רע יהיה לך, אני מבטיח לך שהוא בסוף ייגמר. 100% התחייבות, בסוף הוא ייגמר בכל מקרה. עכשיו שורפים אותך באש, רע לך. אוקיי? עכשיו או שהתרגלת או שלא התרגלת. אם התרגלת, בסדר, שרפו אותי באש 5 דקות, סבלתי, קל, ועכשיו התרגלתי, לא קרה שום דבר. אבל מה יקרה לו עכשיו? מה צריך לקרות כדי שלא תתרגלי לאש, שהיא צריכה להתגבר, נכון? נגיד שיהיה לך עוצמת כאב 2, והתרגלת, מה עושים כדי שתמשיך לסבול? זה רק מתרגלים? לא, אמרתי או שתתרגלי או שלא, נכון? אני לא מתרגלת. אם אני לא מתרגלת, זה אוכל כשהאש תגבר. אם את לא מתרגלת... אוקיי, בוא נתחיל עוצמה 2, בסדר? עכשיו, מה קורה לך בראש? בראש, יש לך מנגנון נגדי. זאת אומרת, אני לא רוצה את הכאב, נכון? יש את הניגוד. לא רוצה את הכאב. לא רוצה את הכאב, מנסה להתגונן, מנסה להילחם בו, מנסה להצליח, לא מצליחה. נכון? מנסה, כי אם את מצליחה להילחם בכאב, אז אין בעיה. עד כאן, נכון? עכשיו מחליבים לך. את אינסטרטיבית מנסה להתנגד. אם את מנסה להתנגד והצלחת, נגמר הבעיה. נכון? הסבל הוא סופי, נכון? ואם לא הצלחת להתנגד, מה קורה? את נכנעת. אז גם הסבל הוא סופי. את ממשיכה לריב כל זמן שאת חושבת שאת יכולה להתנגד. עכשיו, מה קורה אם נכנעת? את לא סובלת. כדי שתסבלי אחרי שנכנעת, צריך לעשות לך את הכאב יותר חזק. תגיד, רגע, נכנעת לא... איך נכנעתי? איזה כאב פיזי? אם אני נכנעת לא... רע, את לא מרגישה. אם אני נכנעת לכאב, אז אני לא סובלת עם כאב? הגוף סובל, את לא. מסביר עוד פעם, עד עכשיו סובלת מכאב פיזי, לדוגמה, את הולכת לרופא תרופה, לקח תרופה, עבד, אז הסבל היה סופי. בואי נגיד, לא, בואי נגיד, נגיד שמענים אותך, רוצים להוציא ממך מידע, נגיד שרוצים להוציא ממך מידע, בסדר? עכשיו מענים אותך. הצלחת להתנגד, השתחררת, ברחת, אוקיי, הסבל היה סופי. עכשיו בואי נניח שלא הצלחת להתנגד, כאילו, את ממשיכה לסבול. ואז את מגיעה לאיזה מצב, אז עכשיו, איך את יכולה להתנגד לסבל? על איזה שתתני להם את המידע, נכון? אבל בואי נניח שאין לך את המידע, שתפסו אותך ורוצים להוציא ממך את המידע, אבל אין לך את המידע.
אז את מנסה לשכנע אותם, אין לי את המידע, אין לי את המידע, אין לי את המידע, לא משתכנעים, אומרים לך, לא יש לך את המידע, תביא לנו אותו. אומרת, אין לי את המידע. ואת מנסה לברוח, לא מצליחה. אוקיי, עכשיו, מה קורה? בסוף, מה קורה בתוכך? את אומרת, תקשיב, המקרה הלבוד, אין, זהו, משחררת. מבינה מה אני אומר? אני מסביר לך איך זה עובד. אם פעם תגיעי לקצה, עכשיו, למה אף פעם לא חווית את זה? את יודעת למה אף פעם לא חווית את זה? כי תמיד שאת מגיעה לשחרור, כן, לא, או שהצלחת להתנגד, אבל או שקרה משהו אחר שפשוט, בואי נגיד שתשחררי. נגיד, בואי ניקח את התרחיש. עכשיו הבן אדם עומד, מתעללים בו, ואין לו את המידע, הוא מנסה להתנגד, לא מצליח. עכשיו, הוא הגיע למצב שהוא אומר להם, טוב, תקשיבו, אתם רואים שיש לי את המידע, אני אומר שאין, תעשו מה שאתם רוצים, יאללה, אין לי פתרון. לא יכול לעזור לכם, הפסקתי לתקשר, לא יכול לעזור לכם. מה הם יעשו כדי, עכשיו, מה שהם יעשו, זו שהם יעזבו אותו, יגידו, טוב, הוא אמר שהוא לא מוכן יותר לתקשר איתנו, לא, אין מה, לא נוציא לנו את המידע, נוותר, נכון? אבל או שמה יעשו, יגבירו את עצמם את הכאב, אתה חושב שאתה לא תדבר איתנו, כי אתה כבר מוכן לסבול את הכאב, אבל זה חייב יותר כאב. עכשיו, תנסה להיזכר יותר טוב. אז הוא אומר, אני מנסה להיזכר, לא זוכר, לא יודע. עכשיו, או שהוא יצליח, עכשיו, הוא יצליח לשכנע אותם, עכשיו, אם הוא יצליח לשכנע אותם שהוא לא יודע, כאילו, אז הם הפסיקו. עכשיו, אם הוא בראש שלו יגיד, הם לא משתכנעים, אין מה לעשות, הוא ימשיך לתקשר איתם? אם הוא יהיה בטוח שהוא לא יכול לעשות שום דבר כדי לגרום להם להפסיק להתעלל בו. אני לא יכול לעשות שום דבר, לא משנה אם אני אעשה, המשיכו להתעלל בו, המשיך לדבר איתם? לא, בשביל לדבר איתם, לא משנה אם אני אעשה, המשיכו להתעלל בי, נכון? אז מה הוא עושה? אז הוא הפסיק לדבר איתם. עכשיו, איך שהוא הפסיק לדבר, עכשיו, הם מתעללים בו והוא מפסיק לדבר. למה הוא הפסיק לדבר? כי הוא מנוסד בכל מקרה הם מתעללים בי. עכשיו, מה הם יעשו? או שהם ירדו ממנו, יגידו, טוב, הוא כנראה לא יודע, או שהם יגידו, לא, בוא נדביר את הכאב עוד יותר. שימשיך לדבר. וזה ממשיך וממשיך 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 וממשיך, עד שבסוף מישהו נשבר. כי בסוף הם מגיעים לרף כאב, או שהם הורגים אותו מהכאב, או שהם משתכנעים שהוא לא יודע והם עוזבים אותו. או שהוא מוצא את הפתרון איך להילחם בהם. אבל זה לא יכול להימשך לנצח. עכשיו, את אומרת, מי אמר שזה לא יכול להימשך לנצח? אולי זה כן יכול להימשך לנצח, נכון? בעיקרון, התרחיש. כן, אבל זה לא סיטואציה. אז אני מסביר לך, יש רע, שסברתי אותו מלא פעם, יש רע כל כך גדול, תקשיבי. אם את יכולה לשאת את הכאב, אז זה לא כל כך רע. ואם את יכולה לשאת את הכאב, את גם תתרגלי אליו. כדי שכאב שאת לא יכולה לשאת, את בסוף תמצאי מה טוב בו ותהני ממנו. או שתהיי בשוויון כלפיו. כדי לסבול, את חייבת לחשוב שזה יותר רע מאשר טוב. כי או שבסוף את תמצאי את הטוב ותהני, או שלא תהני ולא תסבלי. כדי לסבול, אתה צריך לחשוב שזה יותר רע מאשר טוב. אבל, ולכן הרע חייב להתגבר, ולהתגבר, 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 עד שכל כך רע לך, שאת כבר לא רוצה יותר להיות קיימת מרוב שרע לך.